כולם, בואו לעצב איתי בתוך הבוקה תחנת משטרה בדברים שיש בחינם, כי אני לא קניתי כלום. בואו נתחיל. קודם כל הגיעה סחורה חדשה, כאילו דברים חדשים, כמו כזה שזה יכול להיות כלב, אז זה ממש טוב לנו. פה כאלה, כזה, כאלה. בואו נתחיל. אני מקומש את זה. אוקיי, אז זה חדר חקירות. אני מתלבטת בין זה... לא משנה, זה יהיה חדר חקירות. אז בואו נתחיל. קודם כל, נכון, יש פה עוד שולחנות שהם יותר טובים, אבל כן צריך את הקלאסי, אבל אתם יודעים מה נעשה את זה פה? כן, ככה. את הקלאסי, נלך לפה וניקח את זה, נרכיב, ואז שמים פה. אוקיי. ממשיכים לשלב הבא, זה הכיסאות. צריך כיסאות כאלה. כיסאות כאלה, ופשוט, ופה שמים כיסא כזה. אני יודעת שיש עוד מלא כיסאות טובים, אבל כאילו לתחנת משטרה זה מה שמתאים. ועושים בינתיים אני צריך בינתיים אוי, רגע, עכשיו בלבל אותי. בוא נצבע את החדר. קודם כל אני רוצה שזה יהיה שחור, אולי ככה, כזה לא, ויש טפט שחור, זה לא טפט שחור, זה לא שחור. אז בואו ניקח פשוט צבע שחור. לא, זה לא כזה שחור. אני אקח את הטפט, אני אקח פשוט את הטפט. מה זה? אוי. תקשיבו שדברים כאלה קורים, אני אגיד לכם מה זה. צריך לצאת, אני יכול לצאת לגמרי ככה, ופשוט לזכור הכל ולהיכנס מחדש. זה באמת עוזר. אוי, נכנסים עדות לבית. ביטלמו מהבלגן שהיה שם, אבל נכנסים שוב ובולה מושלם. יופי, ניקח את הטפט הזה, יופי. עכשיו צריך להסתיר את כל מה שקורה בחוץ, אז עושים, לוקחים וילונות אטומים, אבל וילונות לא שקופים אלא אטומים, כי תסתכלו, ראיתם? פה זה היה שקוף, אז זה לא יכול להיות זה. גם אני רוצה לצבע כמה שיותר
בוא נראה אם זה... בוא נראה. זה מספיק טוב. אוקיי, בואו נמשיך. כאן, מה נעשה פה? פה ופה. אני את החדר הכי גדול שיהיה בו הכלא, הקלעים, לא יודעת איך אומרים, כלובים, לא יודעת. אז פשוט נעשה את זה פה עכשיו. מה זה? דברים, גם אלה דברים קדשים, ואפילו לא ידעתי שיש אותם פה. לא, אני כאילו הסתכלתי על דברים חדשים, לא ראיתי אותם. בא לי לראות שנייה. רגע. אוקיי. גליל. כזה. לא, אין פה משהו מיוחד. מעניין אם זה הפחים האלה שחוזרים. נו. למה זה לא נזרק? למה? יופי, בוא נזרוק. רגע, ועכשיו זה הכלובים. כן, זה הכלובים. שמעתם נכון. וואי, אפשר לשים את אלה, שזה כאילו ההפרדה בין כל אחד מהקלעים, מהכלא. אוקיי. פה. רגע. פה, אני רוצה שיהיה פה, מכונה של צילום ושל ציור. אוקיי. זה המכונה של... של זה. ופה יהיה המכונה צילום. רגע. איפה היא? הייתה. אני אפילו לא מוצאת אותה. אני פה. אין פה. זה מאוד חשוב למשל. ובוא נצבע, שכחתי. טוב. קודם כל בהכל נשים חום על אותו קרון, ועכשיו צבע לרצפה כאלה. אני רוצה שיהיה כאלה יופי, וילונות שוב החומים 1, 2, 3, 4 ו5. ומה נעשה בתוך הכלא בעצם? זה גם חשוב. נשים שם כיסא. מיטה, אני לא בטוחה אם זה מיטה בכלא. נשים מיטה כאילו, אולי, לא יודעת, נשים בינתיים מיטה. אין פזמון דרך כזו. לא, זה... בוא נרחק את זה. למה זה לא נכנס? הנה ככה.
ככה זה נכנס, ככה אפשר. זהו. זה הכלא. ובואו נעשה לכם פה כבר מה רציתי לעשות פה בעצם. רגע, דבר אחד, צריך מאיזשהו מקום ספציפי. מפה צריך. ראיתם את זה החדש, שזה ככה. אם אין לכם את זה עדיין, אתם צריכים פשוט למחוק את הקבוקה ואז להתקין את הקבוקה. כאילו, זה מה שאני עשיתי, ואז קיבלתי עדכון. כזה. ואז כאן יש לי גם עדכון מוצר. אני צריכה מחברת בעצם. זה נראה לי אמור להיות בקרוב לראות את זה. אוי, טוב, אני לא יוצאת, נעבור לפה. אני יודעת שראינו כבר הרבה מחברות, אבל אם אני לא אמצא את המחברת ספציפית, הנה זאתי מה שעשיתי. אתם רואים כי ככה, אבל בא לי כן... רגע. אני רוצה כאילו את עיפרון. אני רוצה את זה מהקלמר. פה היה לו. מצאתי. אני אקח את, הנה, זה את. גם ניקח את זה בעצם. רגע. אוקיי. זה כל מה שצריך. בעצם נזרוק. ואז אם נזרוק, תסתכלו, זה מופיע. אני סתם שמה את זה פה. כאילו. יופי, רגע. יופי. ואז כאן יש לנו את כל הדברים שאנחנו צריכים, וכל זה על הפינה הזאת. יש לי פזמון. כאן. רגע. ובוא נגיד, זה מדפיס, הנה. אוקיי, רואים? יפה. רגע. אנחנו מוחקים הכל. אפשר רק כאילו ככה. שנייה, אני רציתי משהו. הנה ככה רציתי. וכל פעם כותבים את השם, שמים ליד הכלא שלו, עושים תמונה שלו ושמים ליד הכלא שלו. טוב. עכשיו. שוטר. אני לא יודעת לגבי שוטרים. אין לי מושג. אני צריכה מישהו שנראה בתפקיד. הנה. מצאתי, אבל עד שמצאתי. זה לא עובד לי.
נו. מה? רגע, אני אצא. אני אצא ואכנס. יופי. מצאתי מישהו. אני לא יודעת איפה הוא עכשיו רק. ראיתי מישהו. קודם כל הוא. אבל אני רוצה שלא עוד. ואני רוצה רק בנים. אני אגיד לכם למה. כי אני רוצה פשוט שכאילו יהיה קשוחים בנים. כאילו קשוחים. וזה שלא מחייך ולא כלום. הנה גם הוא. שני אלה עובדים במשטרה. חשבתי גם לעשות להם דין פשוט בזה, אבל כאילו לא צריך, כי הם כבר ככה מספיק טובים. ככה כאילו חוקרים. כותבים מצלמים. טוב, אני... אוקיי, בוא נראה לכם את הסדרה שלי. קודם כל עכשיו יש מישהו שרצח ילדים 3. זה בית חולים. עכשיו השוטר מגיע לשם. נראה לי זה בקומה הזאת, זה ככה נראה לי. לא, זה למטה, זה פה. בזמן שהיה אחד כבר התעלף בבית חולים, אז אבל שנייה בוא נעשה לנו את הפרצופים. כאילו הוא ככה אמור לראות. 3 לא, היא לא אמורה להיות. היא אמורה להיות רגילה, אבל היא אמורה להיות גם בצורה. זה כל הילדים שלה. אני עושה את הפרצוף. אז זה לשניהם. והוא גם אמור לבוא איתם, ובינתיים מחכה פה. אני אקרא לאיזשהו מישהו, ואת והייתי בינתיים. לא תרגיע אף אחד. שלום דוקטור מס. בוא. רגע, אני בלי מדים. פה יש מדים, תלבש ובוא. יופי. וזה בטוח תמצא לי. אחת הידיים. יופי. קח קפה עליי. וכנס. תעשה את הניתוח. אוקיי. הנה זהו. דמיינו שזה. והם עצובים. רגע. מה איפה כל הזמן לעשות את זה? יופי. הם לא עצובים. טוב יאללה. בואו נצא לתחנת משטרה. כאילו, לא. בעצם עכשיו מגיע שוטר. שלום, מי עצורה? היא. ומי אמור לבוא לחקירה? אנחנו. טוב, בואו איתי. כך אני אתפוס. בואו, יותר מהר. יופי, בואו. כל אחד נכנס בתורו. קודם כל, כנסי את. סליחה, כנס אתה. אוקיי. מה קורה?
להסביר לי. מישהי רופאה, היא אמרה שהיא רופאה. היא הייתה אמורה לשמור על הילדים שלנו, במקום זה היא רצחה אותם עם מזרק, וכאילו הם התעלפו, אז כאילו, לא יודעת. אוקיי, זה. נגיד לנו רופא את זה. היי, מה קרה? סתם כאילו אני רציתי ילד אחד שלהם בזמן שהם הלך, אז הוא בא והסבר לי את זה. אוקיי, תקרא לבא בתור. כנסי. למה רצחת אותם? נראה לי התבלבלתם, זה לא אני, זה אחות התאומה שלי. לקרוא לה. אפ. שניכם, בואו אליי. את, בואי איתי. בואי, איפה את רואה? את רואה פה מישהי? אחות תאומה, אלק. אחות תאומה. כן, אחות תאומה. אין לך פה שום אחות תאומה. אני בעצם מראה לך את כל האנשים בישראל. וואו, בואי נראה לך. אחות תאומה. לא נראה לי. לא, אין פה. יופי. כל הכבוד לך. גם שקרת לרופאים, זה לא חוקי בכלל. וגם עוד אחת. הנה היא. היי. תודה רבה, אני משוחררת. היי, מה עשיתי? את אשמה ברצח של 3 ילדים קטנים. אוקיי, את כנסי לכלא. כן. בואי, קודם כל מה השם שלך? גלי. לא. גלי, יפה. בואי. עכשיו בואי נצלם אותך. יופי, בואי. בית כלא זה חדש, אז אין לך עדיין אף אחד. קודם כל, זה הכלא. כן, זי. לא לישון עכשיו, אסור. יופי. זה הרי אם את עושה משהו. ויש לך קנס של 100,000 שקל. רגע. יופי, משוחררים. זהו. אתה לא יכול לשמור עליה. יופי. זה היה ולוק שלנו. ביי.